יש פה רעיון על נושא של זוגיות רוחנית, ואני רוצה להוסיף לו כיתוביות, לכתוב את כל מה שנאמר בו. לטובת העניין אני משתמש בסאבטייטל אדיטור. אני מסמן את הקטע שלנו ולוחץ עליו. אני יכול לשמוע אותו כאן, עדיין לא סורק אותו. עדן ואני. כל הקטע הזה לא מעניין אותי כמובן למצוא את התרגום, אז אני למעשה מתחיל את נקודת ההתחלה כאן. עדן אוקיי. ואני אומר את זה בשמה, חברים, זוג, אוהבים. ואני רואה את כל החברים מסביבי כל השנים, שמאוד מאוד מתאהבים בהתחלה, שמחים, יש להם חיים יפים, ואז בחברה המערבית, אחרי כמה ימים, או אחרי כמה חודשים, אתה יודע מה, אני אגזים אחרי כמה שנים, אתה מגלה שהילדה והמנהלות והסיפור כבר זה לא אותו דבר, והרבה מאוד מרעיי, חבריי האהובים, מתגרשים. אני יוצר כאן, אני סוגר סוגריים, כשזה רק הקטע שאני רוצה לסרוק, ואני אומר לו סרוק אותו. כמו שאתם רואים, כרגע מבוצעת הסריקה, הוא סורק אותו הרבה מאוד קטעים. עכשיו הוא דיבר בהמתנות קצרות, אז אני שומע קטע, זה לא מעניין, אפשר למחוק. עדן ואני, אני רק שמתי לב שההתחלה לא הייתה נכונה מבחינת הזמן. נכון? כאן. אז אני יכול לקחת את זה ולהתחיל פחות או יותר בנקודה הזאת. עדן ואני. אוקיי, אז אני עומד על זה, ואני כותב. עדן ואני, עובר לקטע הבא. אני אומר את זה בשמה. ככה אני עובר קטע. לא מעניין. חברים, זוג. חברים, זוג. אל תתרגשו מזה שזה כאן יתהפך. ואני רואה את כל החברים מסביבי כל השנים. ההתחלה הייתה לא טובה. אני רואה את כל החברים מסביבי כל השנים. אני שם לב שהסוף למעשה, כאן הייתי רוצה קצת, חתכתי לו את המילה. אני רואה את כל החברים מסביבי כל השנים. נהדר. בואי נסתפק בקטע הזה, הקטע האחרון. אוקיי. ובואו נעצור כאן, ניתן כאן אישור למטה. כרגע יש לי כאן את כל הקטעים. עכשיו, כל הקטעים מופיעים כאן ישר, אבל למעלה הם מופיעים כמו שאתם רואים, מקום. לשמחתנו, אנחנו בגרסת X8, שאני אתן דאבל קליק על זה, ואני אלחץ פה על זה, הופ, הפכתי את הכיוון של כל הטקסט עצמו. בואו ניקח את התכונה שיש כאן, אני אעתיק אותה, copy attributes, אני אסמן כאן ימין בעכבר select all media, ולכאן, לאחד מהם, נגיד לו כאן paste all attributes. זה קצת נמוך, לא רואים את זה, אבל מופיע ברשימה. פעם נוספת, paste all attributes. אז למעשה, תראו קטע. אני הדבקתי כאן פעמיים, אז את אלה, בלית ברירה אני אסמן בנפרד. וכאן paste all attributes, והנה כאן כולם הסתדרו. למעשה כל מה שיש לי עכשיו, אולי רק למקם כל קטע שכזה, למקם אותו למטה במרכז. אם זה כי הגדלנו וזה וכדומה. אם הגודל עדיין, כמו שאתם רואים, גדול מדי, אז אני יכול כאן לשנות את הגודל לגודל נורמלי, נניח 20. לשים אותו במרכז. פעם נוספת אני אעתיק את התכונה. אסמן את הכל. ואדביק את התכונה. בגלל העברית אני צריך להדביק את התכונה פעם נוספת כי זה מתהפך, אבל כרגע בואו נראה את הסרט פעם נוספת מההתחלה לסוף. עדן ואני אומר את זה בשמה, חברים, זוג, אוהבים. ואני רואה את כל החברים מסביבי כל השנים,
שמאוד מאוד מתאהבים. שמת לב כמה באמת הדיבור מלווה בדיוק במקומות הנכונים. עדיין היה קצת פיקשוש עם המרכוז כאן. זה מקסימום בסוף דאבל קליק קטן, ואנחנו כאן ממרכזים את זה, באמת פעולה פשוטה וקלה. רצוי שזה יהיה מורכז בצורה נכונה. לפעמים עדן ואני עוד יש תיקונים קטנים. חברים, זוג, אוהבים. אוהבים ברח לי, אז אני יכול לתפוס כאן, להגדיל את זה קצת, פחות או יותר למשך הזמן. לתת דאבל קליק, להיכנס כאן, דאבל קליק נוסף, וכאן האמת היא שכאן, מה שהייתי עושה, הייתי הולך לפסיק, וחוזר לשיטה הקודמת שלמדנו בגרסה הקודמת. מה הייתה? להקיש רווח אחרי כל אות. חברים זוג, תראו, אני הולך שמאלה, רווח א', אוהבים, וכל פעם אני כותב הולך שמאלה, כדי לבוא לפני האות עצמה. כלומר, מקיש שמאלה, ואת האות עצמה. שמאלה, אות עצמה. שמאלה, אות עצמה, ואז למעשה אני לא צריך לתקן ולהפוך את הכתיבה של מה שכתבנו כאן. והנה, שם את זה במרכז. בואו נראה עוד פעם אם התיקון היה בסדר, היה נכון. חברים, זוג, אוהבים. ואני רואה את כל החברים מסביבי כל השנים. אז השילוב הזה של סאבטייטל אדיטור, עם קצת עריכה ידנית שלכם, יכול להיות כלי נהדר לקחת כל קטע שכזה שיש בו דיבורים, שיחה, ולכתוב למטה את ההסבר. הקהל לי רגיל היום לזה, מצפה לזה. זה בהחלט נותן תרומה גדולה וחשובה לתוכן של מה שאתם כותבים.